Avec la mélodie de la requête, où t'en rattelles, na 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 na. Ni mère avec la mélodie, où t'en rattelles, où t'en rattelles, pa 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 pa. איזה הפתעה נעימה. כמו שתבואו. ראיתי שלך. אשרנו, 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 אשרנו. אשריך, זה מדהים הדבר הזה. אצל הרב? אבל איש שמדבר? הרב לא מדבר? בהתחלה, עד שאנחנו מגיעים לצד מזרח? אז הרב אריה אומר, אז מישהו לקח את זה. על מה? לא, לא. תן לרב שוב, לרב שוב. או לרבי אריה, הוא תכנן, איך את הכל? תביא לרב אריה. שמות דבר פה. הרב אריה, הרב אריה. הרב אריה. הוא ארגן את הכל. הרב אלישה אומר שאתה... הרב אלישה. מה, מה? קריירת היגרת היו לבית רובות. לא, אני אתגר. מה שאתם רוצים. אנחנו איתך, מני, מה תגיד? מני, אין לו ברירה. ולכן ציון. פנים לבית השם. פנים לבית השם. ברוך השם, אשר לא עזב חסדו מאיתנו, אנחנו זוכים להתאסף בעזרת השם עניין, ואפשר להגיד לחדש דבר שאלפיים שנה למדנו אותו ברמב״ם, למדנו אותו במשנה, לא זכינו להוציא אותו לפועל, וזה הסדר של 24 ברכות שאומרים בתענית, ציבור, כשיש צרה לעם ישראל. אנחנו יודעים שיש שתי מטרות לתענית. יש מטרה כללית שזה לעשות תשובה, אבל אנחנו גם צריכים לעשות חשבון נפש, על מה השם ככה לארץ הזאת. ואנחנו רואים בספר דברי הימים, בספר שמואל, שדוד המלך היה באותה סיטואציה. 70,000 איש מתו במגפה, אחרי שהיה פירוד בעם ישראל. המניין זה עשה פירוד, במקום שיהיה כולם כלולים, כאיש אחד בלב אחד, באבן השתייה, כמו שאומר רבי נתן, שהכוח של האבן השתייה זה לאחד את כולם. אז היה מגפה. ואז דוד נופל על ברכיו, קורע את בגדיו, אומר, ריבונו של עולם, אני חטאתי, הרועה חטא, והצאן מחטאו, תהנה ידך ויהיו בית אבי. ואז הקדוש ברוך הוא מראה אותו, מראה נורא הוד, הוא רואה מלאך השם צבאות, בין השמיים ובין הארץ, חרבו של עופה וידו נטויה לירושלים. והחרב הזאת היא מכוונת אותו לתיקון. אומר הקדוש ברוך הוא לדוד המלך, קום, תקנה את גורן הרבנה היבוסי, תר הבית, וקום, תבנה מזבח, ואתה עצר המגפה מעל העם. אנחנו אחרי 2,000 שנה של גלות, זוכים לחזור לארץ ישראל, והקדוש ברוך הוא טוב ומיטיב, אנחנו מאמינים שהשם טוב ומיטיב, והשם רוצה לקדם אותנו. והשם מכניס אותנו לסוג של דחק, של לחץ, כדי שנזעק וכדי שנתקדם. כשהקדוש ברוך הוא אומר לנו, מה תצעק אליי, דבר בני ישראל וישאו. מה וישאו? תעשו כמו שעשה דוד המלך. תחזרו לגאול את מקום מקדשנו. הייתכן שבמשך 52 שנה, מאז שהר בית השם בידינו, במלחמת ששת הימים, עדיין ההר שמם, ואפילו... לצערנו, גם עולם התורה מבולבל בעניין. וברוך השם שגדלים תלמידי חכמים, בעזרת השם מצטרף לתפילה הרב ליאור, הרב אריאל, אולי הרב שטרן, הרב של ירושלים, נזכה שיצטרף לתפילה, וזוכים לעשות תיקון שורש. תיקון שורש זה לבוא ולהגיד איפה החרב של המלאך, מה שורש המגפה, יען ביתי אשר הוא חרב, ואתם רצים יש לביתו. ובעזרת השם, שהתפילת הרבים הזאת, בנוסח, שתקנו חכמנו לעשות בשער המזרח בהר הבית, כמו שנעשה בעוד כמה דקות, יעשה נחת להשם, והקדוש ברוך הוא יראה שאנחנו עושים תשובה, כמו שאומר המדרש שמואל, שכל אותו הדור שמתו, כיוון שלא דרשו בניין את המקדש,
ואנחנו אומרים, בוא נשאר, אנחנו דורשים, עושים את המקסימום שאנחנו יכולים. זאת אומרת שאנחנו נעשה את המקסימום, אתה גם השם תעשה בתתך, תרות עד דלתתה, תרות עד דלעילה, ובעזרת השם, יפתחו שערי ברכה, שערי רפואה, שערי חן וחסד ורחמים על, על עם ישראל, והקדוש ברוך הוא ישלח רפואה שלמה לכל החולים. כל מי שיכול, גם כן שיזכיר את השמות של החולים שצריכים לרפואה, ובעזרת השם, תקיים בנו מה שכתוב, ישלח עזרך מקודש ומציון יסעדך. כמו שאומר רבי שמעון בר יוחאי, בסיום הידרא זוטא, אוסף את התלמידים ואומר להם, אני רוצה לגלות לכם את הסוד. מה הסוד? כל החסד האלוקי שנמשך מארי חנפין, מהלובן העליון, מהרחמים הגדמורים והאינסופיים, האינסופיים נמשכים ליסוד ולשכינה הקדושה בקודש הקודשים. כמו שכתוב, כתל חרמון שיורד על הררי ציון, כי שם ציווה אדוני את הברכה, חיים עד העולם. אשרינו, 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 אלף פעמים, אנחנו זוכים להלך וחצרות השם, אחרי תבילה כמובן, כמובן בין נעלי אור, לפי ההלכה, לעלות ולראות, ולחדש אחרי 2000 שנות גלות את, את, את תפילת התעניות, נוסח 24 ברכות, מי שענה לאברהם אבינו בהר המוריה, הוא יענה אתכם, ישמע כל צעקתכם ביום הזה. ברוך גואל ישראל. אז תודה רבה לכל המצטרפים, ומי שיכול עדיין עכשיו לפרסם את, את הקישור, לפרסם אותו ברבים, לעניין גדול. מבקש מהרב אלישע וולפסון להתחיל בסדר התפילה וקורבנות, אחר כך הרב הבר ממשיך בסדר העבודה, בסדר ה-24 תעניות. שם יחוד קודש אבריך משכנת בנכנים וכן מוכנים בכל נחדה השם עבדה בעברה ביחדה שלים בשם כל ישראל. הנה אנו באים לפי תפילה בנכה שכן קודם אבינו השם קודם במקום המצאת לכל כנס שרושה במקום עליון עשו נוכל לפנסו רצון בוראינו. הינו אדוני אלינו עלינו מעשה ידינו כולנו עלינו מעשה ידינו כולנו הנצח בגינות למנצח על הגיטית מקוף מזומד יודות משקלת לך מנצח ונחשפה וגם קלטה נפשי נחצות אדוני ליבי ושרי רננו אל אלחי גם ציפור מעצר ותדרור כנש השעת אבחל בוחותיך אדוני עצת ונקלוי אשר שבדיך עוד אלו חסל השעת אדם עוז דווח מסילות בבם עוברי בעמק הבחה אני שותוך גם באחות יעתה לו אמור ילכו מחיל אל חיל יראה אל אלוהים בציון, אדוני אלוהים ציון, שמה תפלתי, הזדן ובסלם מגיננו, וראה אלוהים והבית נשכח רכיתו, יום אחד צריך מאלף. ואחד יסתובב בבית אלוהים דור בעולה, אשר כי שמש מרגן אדוני אלוהים, חיין וכל יתן לנהם תחום תמים, אדוני אלוהים אשר אדם ותחבע חווה ידבר, אדוני אלוהים של אמור, צו את בני אסם ומרת אלוהים כקורבני, להחמיא לאיש הריח נכוחי, תשמעו להקים ממו, אדוני אלוהים זה אשר אשר תכיוון אדוני, כבשים בני שנה, תמים של יום, את הכבש אחד תעשה בבוקר, ואת הכבש השני תעשה בין הארבעים ועשרים דפסות למנחה ולולב השם קטית רביעית, ההין עולת תמיד עשה בעשרה לריח נכוח אישנה, אדוני נזכר מרעית, ההין הכבש אחד בקודש, השכן עשר שחר לאדוני, ואת הכבש השני תעשה בין ארבעים כמנחת הבוקר ומכנסקו תעשה, אישה ריח נכוח אדוני, משחת אותו הנרח ובאסף נכנה אדוני, זרקו בניו וכוונים לרוח סביב. הקטור, את הצורי והצפון, חלבנה ועד לבונה, משקל 70-70, אמנה מור וקצה, שבועות נדבר חלקו, משקל 16-16, אמנה, הקוש שלנו, שהגדיפה של שווי כנמון, שעבורת קרשן של הקבין, ין כרפסי סינטילת וקבין תילת, המוצן כרפסי מחמח לברתק מלך, סדומית רובה, מלא עשן וכל שרבי נתן לבבים, כיפה דדה, כל שנותן בדבר, שפסי מסך על כוס, מנהל דרבן שמון גם ילומר, הצורי, אינו אלא סף, מבצע תותף, בועות קרשן של בצפון שתנאה, ין קרצו של בצפון שתעזה, הלום מגיע להפעיל לשם עושים מעלה, מקודש מפני הכבוד. תנר בלי נתן לנו שרום מדי כתב, יותר דקות שכל אפילו בעצם פתאום על חצי נתישרה, ושני של רוריה, לא שמה, אומר בדעזה כאן, כי מדעתה, כשר חצי נסן, כבר סמין לך, מצאתה למר כפר, אומר אחד ששום נשים שענתה, ושם חצי נמרות, אני כפר נתבר כדוש נשן, נבחון ורמון פניך. ולמה אני בעדה שמי שאתה רואה מרע, כי חוצה לדבר, שתקום של אדונה, אדונה זאת, אם אני מסגל, אני תהילה לדוד המלכה אליהם אכן שכן עובד בכל יום. אברכי קובע אללה שמחו אלינו עובד גדול עד נמלה גם נעשה חקר. דול דול שמח מעשה גבשה חקר דדק ודדך ונרוף לעשה חתיכה. ודול נעשה חמר גדול עושה ספר אין לדך ודכה ביודי כתר ענר לכל מוכל מדין אך פעם גדול חזה דבד נעל כל מוכל מכל נעשה גדול חדיני כל נעשה חבר דרך ובכה. כבר מוכל צריך עם הגבות חדבר לדיין גדול נגמר. כאילו אנחנו לא טובה דילם.
הללויה. יתגדל ויתקדש שמה הגדול. בעולם שברא קרטונו וימליך מלכותה בחייכם ובמכם וחי כל עם ישראל במהרה ובזמן קרוב במהרה אמן. יהיה שמו הגדול מברך לעולם ועד מברך וישתבח יתפאר ויתמה ויתנשא ויתודה ויתעלה ותעלה שמו של הקדוש ברוך הוא למעלה למעלה עם כל הברכות והשירה הזאת שברכות והנחמות הנאמרות בעולם במהרה אמן. תפילה תפילת עמידה.
הוא אומר שמה טוב לו. אני? נראה לי שטוב לו שמה, מה הבעיה? אני רוצה לתת לכולם מהעוגה. כן. אז פה עוד לא גמרו. זה טוב פה את הזמן שלו פשוט. שנתקדם והם יעשו אותם, אנחנו נתקדם פה. זה אבי קוגל? אבי קוגל, אז הוא מסכים ש... אז הוא מסכים שנהיה פה, בסדר. היינו צריכים, היינו צריכים לפני... לפני... טוב, בוא נתחיל. אז נתחיל, כן. רצינו רגעים לפני אחד, נאי צורג גלי, אז נאי סבתאי תפתח. אופי יגיד, תהיה לצלך. אריה, אריה. זה לא חמש דקות, זה עשר דקות. עשר דקות. אני אסתה את זה יותר שגיתי לתך. ברוך אדוני אלוהינו ולאבותינו, לאברהם לצחוק וליעקב אליה גדול הגבוהה לעליון כל נשמיים וארץ גומל חזלים תביא לתך לך דאבות. משהו לא עובד. כן. נתקדם, אז זום. זה עוד לא נתפס? ברוך אתם בדיום אלאחים, אתם חתר מגפה ומצפועה ונאמן אתה לך, יעת מתים, ברוך הדיני לישראל מן העולם ועד העולם, ברוך הדיני מחייתים. נקדש שמחה בעולם כששמקדישים אותם, שמים רק כתוב אליה נביאך וקרא זה אל זה, ואמר קדוש, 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 אדוני צבאות מלך על הארץ, כבדו עולם אותם מקדשים ואומרים, ברוך הדיני מקומו, וראי קדשך כתוב לאמור, אם לא חדיני לעולם מלך, תלו דור דור עליה לידו ודור נגיד גדולך, אני צריך נצחים קדשתך נקדיש, ושבחה אלוהים מפיני לא מושלם, ואין כאל מלך גדול לקדוש אתה, ברוך הדיני לישראל מן העולם ועד העולם, ברוך אתה אדוני יהיה לקדוש. מן העולם ועד עולם ימורים. אנחנו נהנה לדעת ומלמד נשבין, אנחנו נהנה מתחת נהנה ונמסכם, נהנה לישון מן העולם ועד העולם, ברוך אתה אדוני יכולה לדעת. השבין יבינו את הרצחה וקרובינו מנקינו, לא עבודתך ועד עולם, תשובה שמה לפניך, כאילו גודל
כי שוב ושוב אמרת לנו, והתשובה אמרה שהבטחתנו ברוך אדוני להיפל מעולם ועד העולם ברוך אתה אדוני הרוצה בתשובה. אנחנו אבינו כבר רבי אותנו שהבינו מחלנו כאילו כרבו אבנינו ועל יעקב חייתו אבנינו תחילת גילתנו מכל אסלח לכל חטאתנו כאל טוב ושלח אתה ברוך אדוני להיפל מעולם ועד העולם ברוך אתה אדוני יכלנו אמר בנסלח ראי בנינו מרבר ונופלינו מכל נעל אדוני ונפילה ויאללה תנו אדינה שבר עשר ותנענו חנינה כתוב את הרותיך ויום לכתן אמור לבני תלתי אתכם מתחת לבלות מצרים ותלתי אתכם וגלתי אתכם מזרוע נטייה ושבטים גדולים סולח לכל אבונייכי, סולח לכל תחלואייכי, הגויים משחת חייכי, המטריכי, חסד ורחמים ועל דין, ואיך הנאמר מיד שואל לפדה ממוות אגלם, היא דברך מוות היא, כתובך שאול נוחה מסתר מעיני, ינינו אדוני ינינו, מי שענה את אברהם אבינו והר המוריה, הוא ישמע צעקתנו וירפא חולינו ויגלנו מכל צרותינו היום, אז אל הורדת לנו אלמר 13 וכל לנו היום, ברית 13 קודת לנו מקדם, כמו שכתוב, ירד אדוני בנן ותתב עמו שם, ויקרא בשם אדוני ושם נאמר, ויעבור אדוני על פניו, ויקרא אדוני, אדוני, אל רחום וחול, ערך אפיים וחזל ומסנצח חזל אלופי, נושא אבון ופשע וחטא ונקי. היום הזה יעלה זיכרוננו, מכון שבטך תפקדנו, זוכרנו לטובה ושמע צעקתנו, כל יום החוב עשר ממנו, ככתוב בתורתך, זכור לעבדך לאברהם יצחק וליעקב, אל תפלנו כשיעם הזה ולרשום אל חטאתו, ודברי קודשך נאמר זכר עשה למפלותיו, חדנו רחום אדוני, תרף נשא לריאב, יזכור לעולם בריתו, על ידי מנך נאמר, וזכרתנו תפוצי אותך ממנו רייך, וקימותי לך ברית עולם, ענינו אדוני ענינו משנה את יושב אבותינו, על ים סוף ישמע צעקתנו ורפא חולינו, ויזכרנו לטובה היום הזה, אל הורית לנו למר 13, זכור לנו היום ברית 13, תודה תלנו מקדם כמו שכתוב ירד אדוני בענן ותצב עמו שם, ויקרא בשם אדוני ושם נאמר ויעבור אדוני על פניו ויקרא אדוני אל חנון, ערך אפיים ורב חסד, באמת נצחת על אופי נעשה אבון ופשע חטא ונקי, תל אמרתך משמיים הורדת היום השלישי בשובר הופעת, כל יום חז ריפאת, לעת הזאת תפילתנו שמעת ככתוב בתורתך, ויום השלישי מיות הבוקר ויהיו קולות ברוקים ואנן כבד על הר וכל שופר חזק מאוד ויחרד כל העם אשר במחנה, ונאמר ועבדתם את אדוני אלוהיכם וברכתי לחמך ותמימך וסירותי מחלה מקרבך, ודברי קודשך נאמר יתר אל אלוהיו וירא פניו בשרוע וישב אל האנוש כצדיק כתוב על ידי ונביאיך נאמר תיקחו צופר בציון קדשו צום כי רוע צרה יספו עם קדשו קהל קבצו זקנים יספו אלילים ענקי שדיים יצא חדרו וקלה מחופתה בין העולם ולמידה חלקו הקונים השתה אדוני ואמרו חורסה אדוני אלמך ותתן החלסתך לרפל משבל בלגעים לא מאמרו הבאים הם יהיה אלוהים ונאמר ואדוני יתרפס דקו יחלי אם תשים עכשיו נפשו ירא זרע יחמים וחפת ואדוני בידו יצלח אדוני עלינו משנה את יושב בגלגל וישמע צעקותינו ורפא חולינו וישמע קולינו ככל שופר היום הזה אל הורית לנו לומר 13 וכל לנו היום ברית 13 קודת אלנו מקדם כמו שכתוב ירד אדוני בנן ותצב עמו שם ויקרא בשם אדוני ושם נאמר יעבור אדוני פניו ויקרא אדוני אדוני אל רחום וחנון ואם אחרי זה באמת נרחץ אליו ונושא אבון נפשע וחטא ונקי מלך רחום אכלתנו רפא נבוא לפניך כשמואל במצפה אסלח לחטאינו ואצלנו במגפה ואינו תן לחרפה, ככתוב בתורתך ואומר אדוני, ראו ראיתי את אני ימי אשר במצרים את צעקתם, שמעתי בפנינו כסף, כי ידעתי את מה חובב, ונאמר ויצעק משה אל אדוני לאמור, אל נא רפא נא לה, ונאמר ויסיר אדוני ממך כל חולי, וכל מנזי מצרים הרעים אשר ידעת אלי סימם, בך ונסנה מכל צעניך, ודברי קודשך נאמר, שיר המעלה, וצרת לי קראתי בעיני נעדני אציל אנשים נצטק עם לשון רמיה והייתן לך מי יוסיף לך לשון רמיה חיצר גבור שנוני מגחלי רתמים היה לי כי גרתי משך שכנתי מולי כדר רבת שכנה לנפשי מסעני שלום אני שלום וכי אדבר עם אלה מלחמה ועל דין ואינך נאמר וימר שמואל קבצו את כל ישראל המצפתה והתפלל בעדכם אל אדוני וקבצו המצפתה וישבו מים ושפחו לפני אדוני ועצמו ביום ההוא ואמרו שם חתנו לאדוני ושפות שמואל את כל בני ישראל במצפה ענינו אדוני ענינו משנה את שמואל במצפה ישמע צעקתנו וירפא חולינו היום הזה אל הורית לנו לומר 13 וזכור לנו היום ברית 13 קודת לנו מקדם כמו שכתוב וירד אדוני בענן ויתייצב עמו שם ויקרא בשם אדוני ושם נאמר ויעבור אדוני על פניו ויקרא אדוני אדוני אל רחום וחנון ערך אפיים ורחץ אל מלך נצחת אל אלפים נשא אבון נפש וחטא ונקי פדי ועמך אצל עמך מכל חול יהיו צועקים לפניך כל חול אל יפואהו קיבלת בכרמל תפילת אליהו רחם עלינו כעם שם נישאו ככתוב את ערותיך ואמר שמע תשמע לכל אדוני אליך וישר בעיניו תעשה ואזנת למצוותיו ושמרת כל חוקיו כל המחלה חתמת מצרים לשים עליך כי אני אדוני רפאך ומדורי קודשך נאמר שיר למעלות תשא עיני אל הרים מעני ועברי עזרו מעם אדוני עשה שמיים וארץ אל יתן למות רגליך אלינו משמריך אני אלינו ולא ישן שומר ישראל אדוני שומריך אדוני צריכה לי ממניך השמש ליקק וברך ולילה אדוני שמך מכל רע ישמור את נשך אדוני שמרו צריכה ויחה מהתבד ועולם ועל ידי בינו ואיך נאמר ויבעלות המנחה ויגש אליהו הנביא ויאמר אדוני אלוהי אברהם יצחק וישראל היום יוודא כי אתה אלוהים בישראל ואני עבדך דברך עינינו משנה את אליהו בר הכרמל אלוהי נשמע צעקתי ורפא חולינו היום הזה אל הורית לנו אלמר 13 זכור לנו היום ברית 13
כמו שכתוב, הירד אדוני וענן לזה צבימו, שם ויקרא בשם אדוני, ושם נאמר, יעבור אדוני אל פניו, ויקרא אדוני, אדוני, אל רחום וחנון, הרחפיים ירם חסד, ומאיך נצריך את אלפים, נשא במפש וחטא ונקי. ענינו אדוני, ענינו, כי בצרה גדולה אנחנו, אל תפן לראשינו, אל תחצר פניך ממנו, ותצלם את חילתנו, יהיה נקר לשבותינו, דרך דרך לנחמינו, יותר נקרא אליך ענינו, שמע קולנו מהעמקים קרנוך, תפילתנו קבל כבטחתנו בתורתך, אנא רחם על עבדיך ועל עמך, להתבאים מתחננים אליך, ככתוב בתורתך, בצר לך ומצאוך כל הדברים האלה, באחרית הימים, ושמתת אדוני אליך ושמתה בקולו, כי הרחום אדוני אליך ולהרפיך ולהשקרתך, ולהשכח את אבותיך אשר נשבע להם, ודברי קודשך נאמר שיר המעלות, ממקים קראתיך אדוני אדוני, שמע בקולי תהנה אליך, כתובת לך. תשמע יד נמד כמחת לך למען דברי כבית אדני כבית אנשים לדברי חלתי נפשי לדני משומרים לבא כרחל ישראל אדני ועם אדני חדל והרבה עם הפדות והפדת ישראל מכל אמנותם ועל ידי בינך נאמר קראתי מצער עלי אל אדני ויענני מבטן שול שיבתי שמעת הקולי ונאמר והתעטף עלי נפשי את אדני זכרתי ותבוא אליך צפילתי אליך לקודשך ונאמר ויתר מקרוב, ואני אענה, עוד הם מדברים, ואני אשמע, ענינו, אדוני, ענינו, מי שענה את יונם, מיד אגב, ישמע צעקותינו, ויענינו בעצרותינו, וירפך חולינו, היום הזה, אל הורית עלינו, נאמר 13, וכל הנועם בו 13, קודת עלינו, מקדם כמו שכתוב, וירד אדוני, בנן וסיצב עם השם, ויקרא בשם אדוני, ושם נאמר, ויעבור אדוני, פנה, ויקרא אדוני, זה נשאר. נכון, נשאר של חטא ונקי, יעלה לפניך בקשתנו, רחם על הארץ, המחלות תיתן על אוכלי שקץ ושרץ, ולנו כפר כל חטא ועוון, ולא יפרוץ פרץ, ונעלה להקריב קורבנות במרץ, כתוב בתורתך, כי תישא את ראש בני ישראל לפקודיהם, ולפני ישקופר נפשו לאדוני לפקוד אותם, ולא יהיה בהם נקב לפקוד אותם, ונאמר ועבר אדוני לנגוף את מצרים, וראה את אדם על המשקוף על שתי המזוזות, ופתח אדוני על הפתח, ולא ייתן למשחית, ונאמר ואומר משה אל אהרן, קח את הברכה ותנה עליה אש מעל המזבח שים קטורת. והולך מהרה אל הידה וכפר עליהם, כי יצא הקצב לפני אדוני חיל הנגף. ויקח אהרון כאשר ציבה, כדיבר משה וירצל תוך הכל, ונהיג חיל הנגף בעם, ויתן את הקטורת ויכפר על העם. דברי קודשך, נאמר תפילה לעני, כי אתה מלפני אדוני יש פחתיכו. אדוני ישמע תפילתי ושבתי אליך תבוא, עד תצר פניך מנימים, צריך לייצא אל עדנך ביום הקרא מהר ענני, כי חלו ועשן ימי, ואת מסעי כמוקד נכרו. ומוקח הייתי ויבש ליבה, וכווי בכי נסחתי, מפני למחקי צפיך כנסתן את השליחני, אם הקצן נטובני כעשי ויבוש, יבש, ואתה עדיני ללום תשב את זה, כל הדור ודור, אתה תקום תרחם, ציין קץ לכן ענף, יבא מועד, כי רצה עובדך את המנה וצפרה יכוננו, ואירו גאים את שמה עדיני מכנוכי ארץ לכבודך, כוונה עדיני ציין נראה בכבודו, הרר ולא בדי תפילתם, תכתב את זאת לדור אחרון הבא, נמרא לי עלי אליה, תשיש מרון קודשו, עדיני נשמע עם ארץ ביטל, נשמע את כס עשיר לפתח בני תמותה, נזפר בציון שם עדיני, תילתו בירושלים, נקבץ עמים יחדיו למלכות לעבוד את עדיני, נדבר דרך כוחי קצר ימי, יומי לומר לי על תעלי, נמחצי ימי בדור דורים שנותיך, לפנים הארץ יסד, תעמס ידיך השמיים ימי, ודבטו תעמוד וכולם כמו יגד, יבלו נביד נביח אדוני ועלו לא תשלומים את נצר אדוני לארץ ותעצר המגפה מעל ישראל ונאמר רב כי יהיה בארץ דבר כי יהיה שדפון יהיה כאן הרבה חסיל כי יהיה כי יצר לא יבוא בארץ שערב כל נגע כל מחלה כל צפילה כל תחינה אשר תהיה לכל אדם וכל עמך ישראל שרדוני איש נגע לבוא פרט כפיו לבית הזה ואתה תשמע השמיים יכון שבטך וסלחת ועשית ונתת לאיש ככל דרכיו אשר תדע את לבוא כי אתה ידעת לבדך את לבב כל בני אדם ריבונו של עולם ליבונו רלבנו יחיל בקרבנו ונושנו ולעד מאוד על שמוע כי בא ונמס כל לב ויחיידך הויה בכל העולם כולו כי על העם המת בחלון בא בארמון להחית עולם מחוץ בחורים מקנים יחדיו לכן באנו לפניך אל הסליחות חנון ורחום ומתק על הפי חסד לשקיף ממנו קודשך ומן השמיים ברכת עמך את ישראל ותחוס ותחמול לשבר תבל ושוכני ארץ, ובפרט לשבי ארץ הקודש, ובלתי תן המשחית לבוא לבתיהם לנגוף, ותאמר למלאך המשחית, והרם רב, אתה ערף ידיך כמעשה ידך כולנו, ענינו אדוני, ענינו משנה את דוד ושלמה בני ירושלים, ויסלח על חטאינו, ויכפר על פשעינו, וימחל לכל הבנתנו, וישמע צעקותינו, ורחם עלינו, וכפר חולינו היום הזה. וגלינו מכל צרותינו, כי אין גואל חזק אתה, ברוך אדוני אלי ישראל, מן העולם ועד העולם, ברוך אתה אדוני גואל ישראל. ובחינת בני בני רופא שינו שקטילתנו הטבע לרפואה שלמה לכל תחלוינו ולכל מחווינו ולכל מחווינו ולכל חולי הקורונה שבישראל כאל עופר חמנת ברוך הדיני לישראל מן העולם ועד העולם ברוך אתה הדיני רופא חולי עמו ישראל מריך עלינו הדיני למשנה ותתלותה לתנו מותר לכל פנן דמר סבית העולם כולם בכל טובי חבר ויפניצים ולמי שנשכח שמרו וצילה של נזם כדב רם כדבי שחיפים כדבי ישראלי צוותי לצילה תגבי אחרי שלום חוץ מאחרים עליהם כל צוותי הפרוטה וברכה בגש מרץ על מוכן דבר צירה וזה אחרי סך ומישון השנים קשבים את ובצי ברכה כי לטוב אינטו מיטל ואחרי שנים ברוך הדיני לישראל בני העולם ועד העולם ברוך אתה הדיני לברך השנים תקה ושפר גדול לחירותינו וסנית לקיבוץ גלויתנו ברוך הדיני לישראל בני העולם ועד העולם ברוך אתה הדיני מקבץ מחיים ישראל
השיבה שבתנו כבר ראשונה ויתנו כבר תחילה וסרמינו גם לחם נכונין אותה עד נעלם עד חברכת ורחמים בתנו כבר משפט ברוך הדיני לישראל מנהלם ועד העולם ברוך אתה הדיני יוצא כמשפט ואינם שומדים על תהי תקווה וכל המינים כרגע עבדו וכל איזה המחל מרקרית ועבדים מרתה קרות שבר את מקרת שכנה ממרה ואמינו ברוך הדיני לישראל מנהלם ועד העולם ברוך אתה הדיני שזה רגים מכנה ידידים על הצליקים והחבדים ולשנם חבץ חבר פלטה ספרים על גירת צליק ועל עניין מורך מחדין אלי נמשים שכה טוב לכל ותחמי שכל מסך כנים מימון העולם לנבש כוחו ותחנו מורך עד נהלי ישראל מנהלם ועד העולם ברוך אתה הדיני משנה מתחת צליקים ושלום שלם ברכה ברכה ותשבת שכל נתחל כאשר דיברת ובני אותה בני נעלם בימינו ברוך עד נהלי ישראל מנהלם ועד העולם ברוך אתה הדיני בני ירושלים יצמר דוד אבדך מארץ עצמי הכנות רואים שעותיך כלושעותך כבינו כל היום ברוך עד נהלי ישראל מנהלם ועד העולם ברוך אתה הדיני בצמי אחר נשואה שמה כל הנה דיני אלינו חוז ורחם אלינו קבל מחלות על צפייתנו כשמה צפילת תחלון אתם פנחם על כאן רגע מתשבינו חדנו ואני שמה צפילתנו כתה שמה לצלת עורך ישראל ברחמים ברוך הדיני לישראל מנהלם ועד העולם ברוך אתה הדיני שמה תפילה רצי הדיני אלינו חון בצינו רחב גם בדוחה בנך לא רצה מתערב לפניך תרתנו כל אך קורבן הנוח ומח מחר בי שיש כאן אתך מצינו רחב את הדר עובדה לירושלים שם לעבודך ורם שתחווה לפניך ברוך הדיני לישראל מנהלם ועד העולם ברוך אתה הדיני שאותך לבדך בירן עבוד מודים אנחנו לך שאתה ועדיני אלינו למתן לבנם ואצלכם מגנים שנתו ולדה ודודם חזרת ומסכך לכם מתום דרך שמו אצלנו כזאת לך ונפתח את זוכם ומנפתח את אבטח וכולת הרוב הקבצרה מתום כל אוכל לכם לכם כל אדם דחמון כל אוכל כל אוכל לכם שלא ודוחה לכם נחסר ברוך הנה לישראל מהלום ועד אלום ברוך אתה עדיני אתם שמחה לכם נהלדות שים שלום וטובה וברכה וחזר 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 ברוך שם כל עולם ודיון רוצה לרצים דיון בלפניך דיני תמיד גלי אליהם אלא ותמיד אלא תקבל לפניך תפילתנו ותמיד מתקן אותנו ושאלה אלה נעשינו עדיין שוב לפניך תפילתנו ותמיד שם כל כך נדן פרק שאומר לפניך עד נדן ונפים צלקים אנחנו ולחתנו ולחתנו אנחנו עבדנו חשמנו, בגדנו, גזלנו, דיברנו דסי, הבינו והרשענו, זדנו, חמסנו, תפלנו, שקר, יחסנו, כזבנו, הלחסנו מרדנו, נייצנו, סחרנו, עבינו, קשרנו, צחרנו, קשינו, שנו, שחטנו, תיאבנו, תאינו, תיתנו, תנו, תחו, תחכבים, ולשבלנו, נצטה לי קלקל, בלדנו, כמסף, הלכנו, שנו. אין מלך ישב על ספר רחמים, מתנהג בחשידות, צמחה לבנות, אמר, מעביר ראשון, שם ברך, שלה, חטאים, סליחה לפושעים. וזה קוטים כל בשר ורוח לחרת אנטיגמוס, אלא הורית לנו למר 13, זכור לנו לברית 13. כעודת על אדם מקדם, כמו שכתוב ירד עדיני בענן, ותצא לי מושע מעיקר בשם עדיני, ושם נאמר, ויעבור עדיני את בניו ואיתך, עדיני, עדיני, ערכו. וחדות על חפיים אחרת כבמס, וצלחת על אדם כניסיון בשם חתר, ונקי, סלחת על עדיני נחתן לחתנו, אנחנו מבינים חתנו, נחל וכן כשנקת עדיני תבס סלח, וחסת וחלוקה ולכו לבי שרשו ונפון דחת חדיני אדוני יחתך על המדיני אדריכיני ומתך ולמתני כתל איש תשחק ותקדם לכל חמי חדיני וחדך כמובן וחתף נורא אישייה תזכר חדך חלימה תזכר חדך תזכר נורך נורך יצריך הנביא ומשפח ולמדיני כל אחד שעדיך את הנמד שלנו אצלנו אצלנו למען שמחת מי וסלחת עליו נקראו מי זו איש הרד עיני ורד עמך ונאמר שזו גלו ולא תזכר ועשה לו עני אליהו ורדיר את דלה עם ישראל מכל התרסה, אבינו מלכינו חטאנו לפניך, אבינו מלכינו איננו מלך אלא אתה, אבינו מלכינו עצור מגיפה מנחלתך, אבינו מלכינו קלי דבר וחרב ורב יגון, ושבי ומשחית מגיפה מבני בריתך, אבינו מלכינו פתח שערי שמיים לתפילתנו, אבינו מלכינו שמע קולנו חוץ ורחם עלינו, אבינו מלכינו קבל ורחמים ורצון לתפילתנו, אבינו מלכינו עשה למענך וישיינו, אבינו מלכינו עשה למען רחמך רבים, אבינו מלכינו חוננו וענינו כי אין בנו מעשים, עשה עמנו צדקה וחסד וישיינו. יתגדל ויתקדש שמו הגדול בעולם שברא כרצונו, וימליך מלכותו בחייכם ובמכם וחיי כל עם ישראל, במהרה בזמן קרוב, אמרו אמן, יהיה שמו הגדול מבורך לעולם ועד, ברך וישתבח יתפאר ויתומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעלה על שמו של הקדוש ברוך הוא למעלה, למעלה מכל עבור. ברכות השירות ותשמחות והנחמות הנמרות בעולם, אמרו אמן, תתקבל תפילותינו ובקשותינו ותפילותינו ובקשותינו של כל עם ישראל לפני אבינו שבשמיים, אמרו אמן, יהיה שלום רב מן השמיים וחיים עלינו על כל ישראל, אמרו אמן, יהיה שלום ומה ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, אמרו אמן. הסתפקתי לך, תודה לבקש מהרב דוב ליאור, נעשית כמה דיבורי קידושים בהתעוררות לגאולת ישראל ולגאולת מקום מקדשנו. הרב דוב ליאור מכובד, הרב רק יסיר את ההשתקה וידבר. בבקשה, מי שנמצא בחדר עם הרב שיעזור לו לפתוח את ההשתקה של הזום, שיוכל לדבר.
מי שנמצא עם הרב, שיעזור לרב להוריד את ההשתקה. זהו, אנמיוט. הלו, אתם שומעים אותי? כן, הרב, בכבוד, מכובד. טוב, בא מישהו פה סידר את המכשיר. מומחה במחשבים. טוב, אז קודם כל אני רוצה לקדם בברכת ברוכים כל הנמצאים, כל אותם אנשים שהתקבצו בימי צרה להתפלל באחת המקומות הקדושים על יד הר הבית, ובייחוד את אלה החברים שצמו ביום הזה, עשו כמו שהרמב״ם כותב בהלכות תענית, על כל צרה שבאה לציבור יש להריע או בחצוצרות או בשופרות, לגזור תענית, להתפלל ולפשפש במעשים. כלומר, לא לחשוב שהאירועים, מה שאנחנו חיים בתוכה עם כל הצרה החולנית הזאת, זה מקרה. זה בא עלינו, על החולשות בציבור שפקדו אותנו, ואין ספק שתפילה, אתם יודעים שתפילה בכלל, יש מחלוקת ראשונית אם חיוב תפילה זה מהתורה או מדרבנן. הרמב"ן סובר שזה מדרבנן, אבל בזמן צרה, לכל השיטות, חיוב תפילה זה מהתורה, לפנות לבורא העולם שיעזור לנו לצאת מן המועקה הזאת. ואתם, מה שאתם עשיתם היום, זה אתם עשיתם משהו בשליחות כלל ישראל, ואתם צמתם למען שתפילתם של כלל ישראל תשמע כלפי שמיא, שהקדוש ברוך הוא ירחם על עמו, ויאמר די למלאך המשחית, עם כל התחלואה הזאת שפוגעת קשות בעם ישראל יושב בארצו, ובייחוד מה שניתי מוצא לנכון להדגיש, ודאי שצריכים להתפלל, אבל צריכים גם, כמו שהרמב"ם כותב שם, לפשפש במעשים, לשאול למה באה עלינו הצרה הזאת. מי שחי באמונה, מי שחי שיש השגחה אלוקית, הוא לא מייחס תופעות למקרים. זה מי שחי סתם ככה, אין לו שום אמונה. אבל הציבור שמאמין, הוא צריך לשאול את עצמו למה בא. ולעניות דתי שאלו אותי, אז מה אתה חושב, למה זה בא? אני אמרתי שאנחנו בארץ עברנו בשנה האחרונה כמעט שלוש מערכות של בחירות, ושהתגלתה בהן שנאת חינם בחיורה, אלו פוסלים את אלה, אלה פוסלים את אלה, אלה לא יושבים את אלה ואלה יושבים את אלה. אני מבין שיש חילוקי דעות, זה לגיטימי שיש חילוקי דעות, אבל אם כולם מודים בעיקרון הזה, שהמדינה היא מדינה של העם היהודי, והיא שייכת אך ורק לעם ישראל, ואנחנו צריכים לחיות לאור תורת ישראל, כל מי שמאמין בדברים האלה, אז יש מחלוקת ביניהם איך לבצע פה ושם ישו דברים פרטיים, אבל לא בעיקרון. לכן באה עלינו הצרה הזאת לראות שאנחנו כולנו בסכנה, צריכים להתעלות בייחוד, הייתי אומר, בשנאת חינם. יש עוד כל מיני דברים בציבור שצריכים לתקן. אבל חז"ל אומרים שחורבן בית שני נגרם כתוצאה משנאת חינם. היו עוד כמה עבירות, אבל זה מה שגרם לחתימת הפסק דין. כמו שאנחנו רואים, שגם בתקופת המבול, חז"ל אומרים, השחית כל בשד על כל הארץ, אבל לא נחתם גזר דינם, אלא על הגזל, כי מלא הארץ חמס, כי אם בתחום החברתי אנשים לא יכולים לחיות ביחד, למרות שהאווירה מצד זה היא פחותה, יש עבודה זרה, אבל החברה לא יכולה להתקיים. שנאת חינם, זה, מבחינה מסוימת זה יותר חמור שהעונש לבוא עליהם מאשר חילולי שבת וכדומה. לכן זה חשוב שכל יהודי שאכפת לו ממדינת ישראל, אכפת לו מעם ישראל, אכפת לו מהחיים בארצנו, במרחבי ארצנו, צריך לדעת להתעלות קצת מעל השנאה, לשנות מישהו, הוא חולק על דתו, זה לא אומר שצריכים לשנוא אותו, לשלול אותו, להתרחק ממנו. אם אנחנו נתעורר בזה ונחזור בתשובה, אין ספק שהקדוש ברוך הוא יסיר מעלינו את המגיפה הזאת, את הצרה הזאת, שפוגעת הן מצד האישי הפרטי והן מצד הכללי בכל החיים הציבוריים בארץ ישראל. ולכן התפילה שאותם החלוצים, אכפת להם על כבוד עם ישראל, אכפת להם על הצרה שבה על העם היושב בציון, התפלו היום מעומק הלב בקרבת מקום מקדשנו, שיתעלה למרום, תפקיע שחקים, והקדוש ברוך הוא ישלח לנו עזרו מקודש, לעורר את הציבור לתשובה, ואם אנחנו נתעורר בתשובה, אין ספק שהקדוש ברוך הוא ישבית את מדינינו, יסלק את צולנו, ונזכה באמת בקרוב לראות בגלות עמנו וארצנו,
ובייחוד שישלח רפואה שלמה לכל חולי עמו ישראל, שכולם יהיו בריאים ושלמים, שיוכלו לעשות רצון השם בעולם הזה. יש עוד הפעם, אני חוזר, יש כוח למורים, יש כוח שהתפללו, אתם התפללתם בשביל כלל ישראל, ואין ספק, כשבאתם מכוח הציבור, התפילה תקובל למעלה, נראה בכברות לראות בישועת השם על עמו ועל נחלתו. תודה רבה לרב דוב ליאור. חזקו ואמצו. מכובד הרב הגאון, הרב ישראל אריאל, בכבוד. תפילה בשערי מזרח, מצווה, שאפשר לקיים אותה גם כשבית המקדש חרב. ובמקרה כזה, שתענית, שמפללים גם תפילה מיוחדת, אז יש גם תקיעת חצוצרות. אמר, כי תבואו מלחמה בארציכם, על הצער הצורר אתכם, דורשו חז"ל, כל צרה וצרה שבאה עליכם, אפילו שזה מגפה, מחלה, אפילו ספינה שמתערפת בים, גם על צרה כזאת, צריך לקיים תפילה ותוקעים בחצוצרות, בוודאי מגיפה שמקיפה את כל הארץ, את כל העולם. וכבר חשבו שהנה אנחנו לקראת הסוף, אבל מדי פעם מתגלה איזה נגיף חדש, וכל הזמן אנחנו מבינים שהדברים הם בידי שמיים, וצריך תפילה, תפילה גדולה שהקדוש ברוך הוא ישלח רפואה שלמה לעולמו. אנחנו יודעים שבזמן שהייתה מגפה בעם, אז אהרון לקח את קטורת ורץ אל תוך הקהל ותעצר המגפה. את הסוד הזה, כך אומרים חז"ל, קיבל משה רבנו כשהיה בעולמות העליונים. אז המלאכים נתנו לו איזשהו סוד, שאם יש חלילה מגפה, תביא קטורת, והמגפה נעצרת. ייתכן שגם בימינו אנו, אפשר באמת להקטיר את הקטורת, ומה הכוונה? אין מדובר פה בקטורת כמו שבמקדש, גם לא צריך לזה בגדים, בגדי כהונה, אלא פה מדובר שמביאים קטורת אל תוך המגפה, שהארון נכנס בין המתים ובין החיים, זה לא היה בתוך המקדש, בתוך המשכן, זה היה בתוך הציבור. ראיתי מדרשים שאומרים, שכתוב ככה, וללוי אמר, תומך ואורך ואיש חסידך, שנשיתו במסע תריביו על מן וריבה, אומר לאביו לא ראיתי וכו', בהמשך ישימו קטורה באפיך וחלילה מזבחיך. מה זה ישימו קטורה באפיך? כשיהיה אף וחמה בעולם, ישימו קטורה באפיך, ואז הקדוש ברוך הוא ישוב מחרון אפו. יש שניים, שלושה מדרשים שאומרים כך, ללמד אותנו שכנראה אפשר להקטיר קטורת, ולאו דווקא את הקטורת עם 11 הסנמנים שבתורה, אלא כל קטורת, ישימו קטורה באפיך, לא את הקטורת המקורית, אלא קטורה, יכול להיות קינמון, לבונה וכדומה, מרכיבים איזה קטורת, וייתכן שזה גם כן דבר שיכול לעזור, אבל שוב, זה לפי מדרשים שראינו, כל זה צריך כמובן לשבת על זה, לראות את הגדרים, מה כן ומה לא, אבל המעניין שיש מדרשים שמדברים שגם בימינו אנו, בכל מקרה של מגפה, הקטורת יכולה לעצור את המגפה. לענייננו, אנחנו מפללים בשער המזרח מול מקום קודש הקודשים, ועומדים בתפילה, וצריך להתפלל על כל עם ישראל, שהקדוש ברוך הוא ישנח במהרה, ישועה, כל חולי ישראל, ושארינו כבר מתו למעלה מ-4,000 איש, צריך ויש
הרבה חולים וחולים קשים מאוד, ויש כאלה שסובלים, נאחל ונתפלל שהקדוש ברוך הוא יקבל את תפילות עמו ישראל ואת התפילה שנאמרה היום בחצות בית השם, ומהתפילה הזאת תענה, ומן השמיים ירחמו, והקדוש ברוך הוא ישלח רפואה שלמה לעם ישראל, ויתקיים בנו הפסוק, כל המחלה ששמתי במצרים לא אשים עליך, כי אני ה' אלוקיך, במהרה בימינו, אמן ואמן. אמן ואמן. תודה רבה לרב ישראל אריאל, מכובד בדברים. ממש דקה לפני שאנחנו צריכים לצאת מההר, שעה שתיים, אז אנחנו פה, בשם כל ישראל, פונים אליך הקדוש ברוך הוא, ואומרים השיבנו, אדוני, אליך ונשובה, חדש ימינו כקדם, אנה השם, תחזיר לנו מלכות שמיים, מלכות דוד, ובית המקדש, נזכה לתקן, את התיקון הגדול שתיקן דוד המלך, שהייתה מגפה, הקדוש ברוך אמר לו, קום, תבנה מזבח בגורן הרבנה היבוסי, ותעצר המגפה מעל העם. זכנו הקדוש ברוך הוא להחזיר את השכינה למקומה, ולבנות מזבח במקומו, לבנות את ההיכל על מקומו, והמלך והמלכה התייחדו בהיכל, בבית המקדש, ותשבריחו שכינתי, כי שם ציוונו את הברכה, חיים עד העולם. יברככם השם מציון, רפואה שלמה לכל חולי עמו ישראל, רחמים. רגע, שנייה אחת. נעשה קדיש. רגע, לפני קדיש, תעשו את התחילה, נו. שנייה אחת. לאה בתיתה, אלה בצורית רד הדברת, בתוך שאר כל חולי ישראל. אין הרפן עליהם. זאת שרפואה שלנו שם בתוך שאר כל חולי ישראל, כולם יזכו. לבריאות איתנה, לרפואה שלמה, וכן לרצון ולמר אמן. יונה, רצון ולמר אמן. אריה. הרב יצחק ברנד מכובד, בהמשך דברים. הרב יצחק ברנד, מכובד, אתה שומע אותנו? כן, אני שומע. מכובד. כן, הקהילה הזאת זה דבר גדול מאוד כדי לחזק את עניין של, שבעצם עלייה להר הבית שהתחזקה בזמן האחרון בצורה גדולה מאוד, לאף שיש הרבה מתנגדים, אבל בכל זאת זה מתחזק כל הזמן, ועיקר חז"ל אומרים שעיקר התפילה, זה בעצם הר הבית. אנחנו יכולים להתפלל גם מחוץ להר הבית, אבל צריך לכיוון בית המקדש, כיוון ירושלים, כיוון ארץ ישראל, אבל העיקר התפילה הוא מפורש בשלום המלך, שזה זה, זה בהר הבית. ואני, השם יעזור שבאמת התפילות האלו, באמת יעלו לרצון לפני הקדוש ברוך הוא, ויסיר מאיתנו את המחלה, וגם את המחלוקת ואת הבלגנים שקרה בזמנים האחרונים, את המריבות, ששם יעזור שהכל יהיה בשלום, ונזכה בקרוב למלכות שמיים, מלכות בית דוד, מלכות אמיתי, מלכות שיכול לתקן את כל התיקונים, שהמצוות ישמור את התורה והמצוות, ונזכה לבין בית המקדש בקרוב. מהר בימינו. אמן ואמן. תודה רבה לכל הציבור הקדוש.